שלום לכולם, אני שמה לב בזמן האחרון שהרבה אנשים מסתבכים עם התחזוקה השוטפת של הדרימי X50, אז החלטתי לעשות סרטון קצר כדי להסביר את התחזוקה השוטפת שתעזור לכם לשמור על החיים של המוצר וגם למנוע כל מיני בעיות שהיו יכולות להיות. נעבור רגע למכשיר עצמו. אז קודם כל, בכל מה שקשור למתקן של המים המלוכלכים, לנקות ממש פעם בשבוע את כל הדפנות עם ממש מים וסבון. אני שמה קצת אקונומיקה כדי שלא יצטברו ריחות מסריחים. במים הנקיים, אנשים נופלים שם, במים הנקיים צריך גם לשטוף, ממש בדפנות מצטבר מין ריר כזה של מים עומדים. וזה משהו שגם יפגע בפילטר באיזשהו שלב, וגם גורם למים להסריח. אז אם המים שלכם מסריחים כשאתם שוטפים את הרצפה, אז תדעו שזה כנראה מגיע מהמכל של המים הנקיים. תנקו את כל לנקות אותו עם סקוץ' וסבון, ואפשר להוסיף כוס של נוזל ניקוי של דרימי, להוסיף למים הנקיים. נעבור רגע לאחד האזורים הכי פחות שלדעתי שמים לב אליהם. שימו לב, כל החלק הזה הוא חלק שממש דורש תחזוקה שוטפת, ממש לנקות כאן את איפה שיושבות הרפידות, להוציא את החלק הזה. אני ממש שוטפת אותו עם סבון מתחת לברז ומייבשת, וגם כאן מתחת אליו אתם תשימו לב שיצטבר לכם שם הרבה מאוד אבק. אצלי זה כרגע נקי, אבל ממש מצטבר שם הרבה מאוד אבק. לדעתי זה מסוג הדברים שגורמים למכשיר לא להצליח להגיע לעמדת טעינה, או בדיוק התקלות מהסוג הזה. ממש לנקות טיפה גם ככה בכניסות, וזה מהבחינה הזו. יש כמובן את החלק של שקית האבק, זה נשלף, מרימים טיפה ומושכים. אפשר לרוקן, מי שיש לו את הדרימי קומפלט אז יש לו גם תחליפים. אני בכל מקרה מרוקנת את זה ומחזירה למקום. זה מבחינת העמדה עצמה. נעבור למכשיר עצמו. גם כאן יש כמה דברים חשובים לתחזוקה השוטפת. אז יש לנו את החלק הזה שכאן נמצא בעצם, ראיתם, אני ממש לחצתי טיפה ושלפתי. כאן יש את המסנן. שוב, למי שיש לו את הדרימי קומפלט הוא קיבל את המסננים בערכה, אבל לא חייב ישר להחליף. כאן יש מין מצערת כזאת, טיפה להרים אותה. יש את המברשת המצורפת, וממש לנקות קצת כאן, ואפילו להקות בו קצת, כדי להוציא את האבק. אם הוא כבר ממש מלוכלך, אז בגדול אפשר להוציא ממש את המסנן, לשטוף אותו במים, לייבש אותו 24 שעות ואז להחזיר. אותו דבר לכל המכל הזה. את כל המכל אפשר לשטוף עם מים ולייבש ולהחזיר למקום. אז את זה אנחנו מחזירים בחזרה. שימו לב, זה נשלף, ולשמוע את הקליק. ועכשיו נהפוך אותו. כאן יש לנו את החלק הזה. שימו לב, אם המכשיר מתחיל להרעיש לכם והוא נשמע כמו טרקטור, אחת הסיבות המרכזיות שאני ראיתי אצלי זה שפה נתקע משהו בחלק הזה. אצלי זה נגיד היה האוכל של הכלבה, נתקע פה, גרם לו להישמע כמו טרקטור. אז ממש לנקות כאן ממש פעם בשבוע. פה גם יש את היציאה של כל האבק, אז ממש לנקות את זה, זה בדיוק מה שימנע את הבעיות מהסוג הזה. להחזיר, זה היה בקליק. לא, צודקתי. עכשיו, יש כאן את הגלגל הקדמי, שולפים אותו בגדול, ומוציאים מכאן את כל הדברים שיכולים להיתקע. זה גם משהו שיכול לעשות בעיות, ושמעתם, זה היה בקליק. אפשר להסתכל על הגלגלים, לראות אין בהם שום דבר. אותו דבר לגבי המברשת הראשית. משהו קטן שאני למדתי,
אם Pass removed. הרפידה שלכם משתחררת, אתם יכולים ממש להכניס את האצבע ולהבריג את החלק הפנימי החוצה, ואז המגנט יוצא החוצה, ואז אין בעיה להכניס את זה. זה הכל. אני לא יודעת כמה זמן הסרטון הזה היה, אבל זה בדיוק 2 דקות שבדיוק יגרמו למכשיר שלכם להחזיק, לדעתי, הרבה זמן בלי תקלות.